אתם יודעים מה אני צריכה עכשיו? בנזו ואלכוהול. יסדר אותי פיקס. וואי, נירית, מהר צריכים לתפוס מקומות לפני מעבדה רפואית. תשמעי למקום שורה ראשונה באמצע. יושבים פה. 8:20, המרצה מאחר. אל תדאגי, אני כבר מתקשרת לרחל. מה אחר? בשעה הבאה. איזה קורס בחירה את עושה? עוד כמה זמן הפסקה? אז לקרנף? יום שלישי? יש קוסקוס. שיט, עוד פעם נתקעו הדפים? שוב פעם נתקע. שוב עניין 90. מה, עוד פעם אין תקשורת? מה, שוב פתולוגיה? מה, שוב סופת חול? מה, עוד פעם דוח מעבדה? שוב הכנה עם לנולין, אני מעדיפת חורים. דיסקציות עכשיו, אני עומדת להתעלף, אני חייבת להחזיק אותי. שיט, אבי, זרקתי את התוצרים. טוב, רונית, צריך לשקול 3.84 גרם. מתן, 4 גם תופס. תראו איזה קרם הכנתי. יאנה, איך הצלחת לשקול את זה? יאללה, 3.5 חייב להופיע בו. תבדקי לי את זה במאצקי. שנייה, אני בודקת את זה בהיפוקרטס. קראתם את המייל? למה לא קראתם את המייל? למה אני שולחת מיילים? איך אתם אמורים לדעת דברים אם אתם לא קוראים את המייל? למה אתם לא פותחים את המייל? בשביל מה יש מייל? זה R או S? רגע, זה פליפ פלופ וזה השני. עכשיו אנחנו יכולים לצפות בסרט מדעי שממחיש את התופעה של ההשהיות, של הדילייס. זה ציס או טרנס? איך נפלנו על כזה מרצה? אני עדיין בפוסט אנטיביוטיק אפקט. מתן, תכבה את המזגן, קר! לא היינו אמורים ללמוד על אור בקורס שלד ואור? זה כיסא או סירה? לא היינו אמורים ללמוד על אור במערכת העיכול ואור? אז מה מתנגש עם וורפרין? רגע, אני לא הבנתי, הנחש או האריה מפעילים את המערכת הסימפתטית? יואי, אני לא זוכרת אף חיידק. אני לא זוכרת אף פירוס. למה אנחנו צריכים ללמוד את זה? קיבלתי מטופל בן 90 שלא ימות לי רק באמצע הסמינר הזה. שמעתי שסקס זו תרופה מצוינת לכאב ראש, אני אציע את זה למטופל שלי. מטופל שלי בן 95 והוא מקבל ויאגרה. הרופא לא קיבל שום המלצה שלי. תקשיבו, רופאים לא מבינים כלום בתרופות. וואי, שוב שיעורים אלי? מה זה הולכות לכאוב לי הידיים עוד פעם? המבחן לא יהיה קשה, כמו כל המבחנים שלי, בחינות קלות, שמתמקדות רק בדברים עקרוניים. מה, כל זה המבחן? סליחה, זה יהיה במבחן? המרצה משחזר? עזבו אתכם מהמבחנים, בואו לסיני וזהו. יואו, תקשיבו, זה בכלל מבחנים שאלות פתוחות. מה סימנתם בשאלה 12? א', ב', ג', ד', אני A. יואו, הוא לא שחזר. אני בדוק נכשל. יואו, את לא מבינה, קיבלתי 95! נראה אותה אצל אייל? אוי, איבדתי את הספח הירוק של המבחן. נתן פקטור, הוא אמר שהוא ייתן לנו פקטור. אין עדיין ציונים. יש ציונים. וואי, כמה מחלות אני אתפוס פה בסבבים? מה הכנות ציטוטוקסיות? אני צריכה להיכנס להיריון. חבר'ה, למי יש הריסון? מצאתי הריסון. אני צריכה גולדמן וגילמן. אם מחלקים אותנו אקראית ברוקחות קהילתית, אנחנו שופטים. הפעם תקתקתי את המטלה, יצא לי רק 45 שעות. מי מסכם את זה? אם נותנים לנו מבחינת רישוי, אנחנו שופטים. אז מתי מבחן רישוי בסוף? נו, מה מבחן רישוי? אני צריכה להיכנס להיריון. הגשת לרימון או קורות חיים? אז מתי את מתחילה סטאז'? עזבו אתכם מסטאז', בואו לסיני.